התמורה דף ג', מתחילים עם סייעת השמיעה בדף ג', עמוד א', שתיים, ארבע, שש, שש שורות מלמעלה, אמר מור, כתוב כאן מוקדשי עובדי כוכבים, על גרסה היא קודשי עובדי כוכבים. זה היה גרסה בבח. הסיום, השיעוריו נלמד, לנו נשמת אברהם בן סימבול ואברהם ניסים בן אסתר, וחשם תליכם בגן עדן, אנחנו במסך התמורה דף ג', עמוד א', אמרת הגמרא אמר מור, בסוגיה שלמדנו קודשי עובדי כוכבים לא עניינים ולא מועלים. ועכשיו הגמרא עומד, לא נהנים מדי רבנן. את כל הברייתות שראינו מקודם, אנחנו נתחילים להסביר את זה עכשיו. לא נהנים, הכוונה מדי רבנן. שרבנן לא התירו לך ליהנות שום דבר של ההקדש, אף על פי שמדאורייתא מותר. ולא מועלים מדאורייתא, מועלים מדאורייתא, הכוונה היא שצריך לשלם את הקרן, אבל לא חומש ולא קורבן מעילה. שואלת הגמרא, מהי טעמה? למה אין בזה מעילה מדאורייתא? כתוב נפש כי תמעול מעל וחטאה בשגגה. אז נאמר ככה. לגבי מעילה תמעול מעל וחטאה ושגגה. מה זה נפש? יכול להיות אפילו גוי? אומרת הגמרא, ויתפילין חטח מתרומה. ולמדנו חטח מתרומה. כמו שלגבי תרומה, אז אין בזה מעילה. אותו דבר גם כן לגבי... זאת אומרת, סליחה. ויתפילין חטח מתרומה. למדנו חט... ותרומה כתיב בני ישראל ולא עובדי כוכבים. וכמו שלגבי תרומה נאמר יהודי ולא גוי, צריך תרומה. אותו דבר גם לגבי מעילה, דווקא יהודי ולא גוי. ואין חיילים, ואומרת, ממשיכה על הברייתא ו... מה? מה? מה נהנות לאם מותר אבל? לא נהנים. לא רק מדאורייתא, מה שאסור, אסור, משהו מותר, מותר, לא הבנתי מה אתה רוצה. זה של לא, אז מה הבעיה? לא הבנתי מה אתה רוצה. מותר ללכת עכשיו ליהנות מדברים של גוי, בלי אז... מדאורייתא או מדרבנן? ליהנות דברים של גוי, זה משהו... זה קורבן, זה קודשים שלו, הוא הקדיש את זה קודשים, מה אתה רוצה? במה דברים אמורים? אז אם כן, מה אנחנו רע? אמרנו? בינתיים חכה, אנחנו, אז קודשי גויים, מאיפה לומדים שקודשי עובדי כוכבים לא מועלים בזה? מכיוון שנאמר נפש כי תמול בהשם וחטא בשגגה. לומדים חטא חטא בתרומה, ולגבי תרומה נאמר בני ישראל ולא עובדי כוכבים. ממשיכה על הגמרא ואומרת, לגבי הקודשים של עובדי כוכבים, אין חייבים ביניהם משום פיגון, לא טו וטמא. למה? עכשיו ככה הגמרא אומרת לגבי טומאה, נתחיל מטומאה. דכתיבו לגבי טומאה, דבר על אהרון ובניו, והנזרו מקודשי בני ישראל ולא יכללו את שם אלוהיהם. אז מה נאמר לגבי טומאה? שאהרון ובניו לא יאכלו דברים בטומאה, אז נאמר, דבר אל אהרון ואל בניו, סליחה, והנזרו מקודשי בני ישראל, משמע דווקא קודשי בני ישראל חייבים להם משום טומאה, ולא קודשי עובדי כוכבים. עכשיו, ויאליף נותר, ולמדנו נותר מטומאה. של עובדי כוכבים חילול חילול מטומאה. דכתיב גבי טומאה בני ישראל ולא יחללו ותקיים בנותר ואוכליו ובנו יסוק כי את קודש השם חילל. אז מכיוון שלגבי נותר נאמר חילול ונגבי ולגבי טומאה נאמר חילול אז כמו שהחילול של נותר, של טומאה זה דווקא בני ישראל ולא עובדי כוכבים אותו דבר גם לגבי החילול של נותר. עכשיו מאיפה לומדים פיגול? פיגול עוון עוון מנותר. את פיגול לומדים מנותר דכתיב גבי פיגול והנפש האוכלת מנע עוונה תישא, <תיסה> זה נאמר לגבי פיגול, וכתיב לגבי נותר ואוכליו עוונו ישא, זה לא נותר לגבי נותר, כי את כל השם חילל, ואם כן, וכולו בני ישראל ולא עובדי כוכבים. אומרת הגמרא, וכל אלה מדבר לגבי בני ישראל, למה כי נותר, למדנו מטומאה. אז נותר, למדנו מטומאה, ופיגול, למדנו מנותר. ואין עושים תמורה, הכוונה בקודשים של גויים, שעובדי כוכבים לא עושים תמורה, דכתיב לא יחליפנו ולא יאמרו אותו. אז אסור לעשות חלופה ותמורה. וכתיב בריש העניין, ובראש הסוגיה, ובראש הפסוק שמה נאמר, דבר על בני ישראל, איש כי יפלי נדר מערכך. אז אם כן, אתה רואה לי מכאן בני ישראל ולא עובדי כוכבים. Yeah. ליש אחרינה עוד סיבה, אין עושים תמורה, מהי טעמה? דעית כשתרומת בהמה למעשר בהמה. כי התרומת בהמה, הקשנו אותה למעשר בהמה. ומעשר בהמה למעשר דגן, מעשר דגן, בהמה, הקשנו למעשר דגן. מה לגבי מעשר דגן כתיב? כי את מעשר בני ישראל אשר אמור לה' בני ישראל ולא עובדי כוכבים? אז כאמור לגבי מעשר דגן נאמר, אה, ישראל ולא עובדי כוכבים. אותו דבר גם כן לגבי מעשר בהמה, דווקא ישראל ולא עובדי כוכבים. ואנחנו אמרנו, אה, מעשר בהמה, שהקשנו את זה לגבי מעשר דגן, אז אם כן אתה אומר לנו כמו שאי אפשר לעשות, זה לא חל. ב ב ב ב בדגן, הדגן של עובדי כוכבים לא חל אותו דבר, גם כן לגבי התמורה שמעשר בהמה לא חל. כי סתם לגבי מעשר בהמה, אנחנו אומרים כל זה חל דווקא בישראל ולא בגוי. עכשיו, רש"י אומר, מכיוון שהרי כל, כל הבהמות, כל, כל התמורות הוגשו זה לזה. לגבי, לגבי דגן, הוא אמר, אין תמורה. לא, לא, אין תמורה, אבל כמו שלגבי דגן חל בישראל, אותו דבר גם לגבי מעשר בהמה חל ישראל. ואם לא חל לגבי גוי, אז לא שייכות גם תמורה. ותראה רש"י. זה משמע ישראל ולא עובדי כוכבים. החינם יגבי מעשר בהמה ישראל ולא עובדי כוכבים. החינם אינם לגבי מעשר בהמה ישראל ולא עובדי כוכבים. החינם אינם לגבי תמורת בהמה, שהרי הוגשו כולם זה לזה. זה הנקודה. העקש בסוף. העקש, הוא היה חנף כדי קודשי עובדי כוכבים, מנסים בהם תמורה. אומרת הגמרא, ואין בביאים עליהם נסכים, אבל קורבנות היו נסכים, דבר רבי שמעון. אומרת הגמרא, מינן הנמין, מאיפה רבי שמעון יודע שלא מביאים נסכים? סליחה, טעיתי, אמרתי את המילה עליהם, מה שאמר בדף בית עמוד שלא גורסים. שואלת הגמרא, הנמין, מאיפה אנחנו יודעים? שהם צריכים להביא נסכים על הקורבנות, אבל לא מביאים בפני עצמם, דתנו רבנן. כתוב, אזרח. הפסוק אומר ככה, אזרח מביא נסכים, בן העובד כהן מביא נסכים. שם נאמר שם על גבי נסכים, אז דווקא אזרח, דהיינו ישראלי, אבל גוי לא מביא נסכים. יכול להיות תהיה עולתו תאונה נסכים, בסדר, אם הוא לא יכול להביא נסכים, לפחות את העולה שלו, הבהמה שלו, גם לא יזדקק להביא נסכים. תלמוד לא אמר ככה, וכל ככה זה לעיכובה. לעיכובה, וכשאנחנו דיברנו לגבי העולות, אמרנו ככה תעשה, אז אם כן ככה זה בא לעיכובה. אומרת הגמרא, אמר רב יוסי, רואה אני בכולם לה עליבדי רבי יוסי, הוא אומר ככה, שלגבי קודשי עובדי כוכבים, לא נהנים ולא מועל, נהנים ומועלים, וחייבים עליהם שום ביגול נותר וטמא. שואלת הגמרא, מה היא טעמה? מה הטעם של רבי יוסי? מה שאומר שהם הם בשביל ציבור. מה? מה שהם מסכים שבאים על העובד כוכבים זה בשביל ציבור. למה? כש... למדנו את זה כבר. לא, אבל למה זה דווקא משל ציבור? לא, למד את זה בחולין, שאם הגוי לא, לא מביא את הנסחים לא מצד עצמו, מביא. אה, אז אה. מביאים את זה משל ציבור. כן, יש מחלוקת אם זה משל ציבור, או מי אה, איך קוראים לזה? מתרומת הלשכה. אומרת הגמרא, מה הייתה? מה... למה אליבא דרב יוסי רואה אני בקולם להחמיר? אומרת הגמרא, כתוב להשם כתיבי. הפסוק אומר, דבר בני ישראל אל אורן ולבנה, וכל בני ישראל ואמרת עליהם, איש בני איש ישראל מרגר. אשר יקריב קורבנו לכל נדרם מכל נדבתם אשר יקריבו להשם לעולה ושם נאמר שם לכל גבי הנסכים אז אומר להשם כתיב באמת דברים מורים אז מכיוון שנאמר שם להשם אז כל קורבן שלהשם מביאים אותו קורבן אומרת הגמרא באמת דברים מורים בקודשי מזבח דווקא לגבי קודשי מזבח אנחנו אומרים שלא אשר ליבדי רבי שמעון דהיינו תנא כמה שלא אה, לא נהנים ולא מועלים שאין מי יויל אבל בקודשי בדק הבית מועלים בהם מה היא טעמה? למה? אמרת הגמרא דקי, גם הנה מעילה ח' בתרומה, דומה זה תרומה, דקדוש קדושת הגוף. אבל בקדושת בדק הבית, קדושת הגוף לא. הכוונה היא שמאיפה אנחנו למדנו שיש בזה למדנו ח' בתרומה. בתרומה זה קדוש קדושת הגוף, אותו דבר קדוש המזבח, קדוש קדושת הגוף, אבל בדק הבית זה קדושת דמים. מה זה קדושת הגוף? שהוא עצמו קדוש בדק הבית, אתה יכול למכור את זה הלאה. אמר רב יהודה אומר רב יהודה דבר מאוד מאוד יסודי נאמר כאן עכשיו. כל לא, תעשה שבתורה, כל לא תעשה שבתורה, עשה במעשה חייב, לא עשה במעשה פטור. הכוונה, כאן זה הסוגיה שאין בו מעשה, לא לוקים לא עליו. כל לא תעשה שבתורה, אם זה מעשה, אז הוא חייב, לא עשה במעשה פטור. שכותב גמרא וכלל ההוא, וכי זה כלל, דלאו שאין בו מעשה פטור, שכל כלל לאו שאין בו מעשה פטור, תמורה, דלאו שאין בו מעשה הוא ולקי. תמורה זה לאו שאין בו מעשה ולוקה, למה? דתנן המשנה אומרת, לא שאדם רשאי להמיר, אלא שהיא ממרמואב, ספקת ארבעים. אם כן, אתה רואה לי מכאן שאפילו התמורה מקבלים, אז מה זה תמורה? אני אומר זה תמורת זה. זה סך הכל דיבור בעלמא. אומרת הגמרא, אמר לך רב, האמא אני רבי יהודה דאמר, לאו שאין בו מעשה, לוקים עליו. אז אומר רב שמשנתנו כמו רבי יהודה, שרבי יהודה אומר שלאו שאין בו מעשה, אנחנו לוקים עליו. ונראה לקמאל, איפה אנחנו ראינו את רבי יהודה הזה? אומרת הגמרא, מי מציד מוקמת למדיניה כרב יהודה? בחי אתה יכול להאמין שמשנתנו כמו רב יהודה? והוקים לה לרישה, דלא כרב יהודה. הרי תחילת המשנה שאנחנו אמרנו, הכל ממירים להטו ימיי, אנחנו אמרנו, זה לא כמו רבי יהודה, קטעני, הכל ממירים, הכל להטו ימיי, להטו יורש, ודלא כרב יהודה, שרב יהודה אומר שיורש, לא ממיר ולא סומך. אומרת הגמרא, היי תנא שעבר דלאו שאין בו מעשה לוקים עליו. הטנא הזה סובר שאין, שאין בו מעשה לוקים עליו. כמו רבי יהודה. ופליג עליהם בחדה, הוא חולק על רבי יהודה בדבר אחר. ברישא, דאילו רבי יהודה סבר יורש אינו סומך, יורש אינו ממיר. על אבד רבי יהודה יורש לא סומך ולא ממיר, וטענא דאידן סבר, יורש סומך ויורש ממיר. והטענה שמשתתן סובר שהוא יורש וממיר. הגמרא, אמר רב אידי בר אבין, אמר רב יצחק, אמר רב יוחנן, משום רב יוסי הגלילי. עוד פעם מההמשך של הסוגיה הזאת. כל לא תעשה שבתורה, עשה בו מעשה לא כן, לא עשה בו מעשה פטור. חוץ, וממה, הוא מקלל חברו בשם אף על פי שלא עשה במעשה, חייב. הכוונה היא כזאת הוא טוען שכאן אצלנו זה לאו שאין במעשה. ולא כמו שאנחנו אמרנו מקודם, שלאו שם במעשה, בכל אופן אנחנו נשאר פטור עליו. היי, אנחנו אמרנו שלאו כאן אצלנו, חייב עליו, הביהודה, אומר, לא, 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 לא. לא. כל פטור עליו, אבל בא להגיד לנו שבן אדם שנשבע, הכוונה נשבע לשקר, ממר, הכוונה עושה תמורה, ומקלל חברו בשם, אז גם, אף על פי שלא עשה במעשה, אז אנחנו מימי, ו? אז אם כן משנתנו יכולה ללכת לאו אליבדי רבי יהודה בכלל, מתחילה ועד הסוף, ואנחנו רואים או שאם היא מעוררת ספקת ארבעים, מכיוון שכאן התורה אה, החריגה את זה מהכלל. אומרת הגמרא משום רבי יוסי ברב חנינה אמרו, אף המקדים תמורה, תרומה לביקורים. אומר רבי יוסי ברבי יהודה, גם כן, אה, בן אדם שמקדים תמורה לביקורים, אה, סליחה, תרומה לביקורים, אז הוא גם כן חייב מלקות, אף בשביל לעשות מעשה. מקדים הכוונה בדיוק, שהוא יפרש תרומה, הוא יפרש תרומה לפני שהוא יוציא ביקורים. אני שואל אם זה לא מעשה. לא הבנתי מה אתה רוצה. כי זה בפה, הביקורים זה הפרשה בפה או הפרשה ביד. אם זה הפרשה ביד, לא, לא, לא. אם אתה עשית, עזוב אותך, הביקורים לא נוגע לנו כאן. כי... לא, רוצים להגיד שפה רואים שזה דבר שאין במעשה. מה? התרומה. התרומה, לא, הוא הקדים תרומה לביקורים. לפני שהוא הוציא את הביקורים, הוא הקדים את התרומה, ותרומה מה זה? נותן ענו בצד זה בצד אחר. הוא יכול לעשות את זה אפילו במחשבתו, כי נאמר ונחשב לכם תרומתכם. כדגן מן הגורן וכמחסר מן היקם. אומרת הגמר עכשיו, בואו נתחיל ככה. אנחנו אמרנו שנשבע ומר מקלל חברו בשם, כל אלה, אף על פי שלא עשה באיזה מעשה, אז זה נחשב, מקבל מזה מלכות. ואף על פי שלב השם המעשה, לא לוקים עליו. אומרת הגמרא, נשבע מנהלן. מאיפה יודעים שנשבע לוקים עליו? אומרת הגמרא, הכוונה נשבע לשקר. אמר רבי יוחנן משום רבי מאיר, אומר רבי יוחנן בשם רבי מאיר, אמר קרא, כתוב לגבי שבועת שקר, וזה נקרא בעשרת עוברות. נאמר לו, תשא את שם השם אלוקיך לשווא. כי לא ינקה השם את אשר יישא את שמו לשווא. אז מה נאמר? מה זה כי לא ינקה השם? אומרת הגמרא, בדין של מעלה אין מנקים אותו. אבל בית דין של מטה, מלקים אותו ומנקים אותו. בית דין של לא מנקים אותו. בית דין של מטה מנקים אותו, איך אפשר לנקות? מכות! אמרת הגמרא אמרה לרב פאפה לאביי, ואמי לא תהיה בלו כלל. מי אמר לך? אולי הוא כתוב כי לא ינקה, הכוונה לא יהיה לא בעולם הזה, לא בעולם הבא. מי שמדבר, מי שנשבע. אמרת הגמרא אמרה לרב פאפה לאביי, ואמי לא תהיה נקיות כלל. אמר לה, אם כן, לכתוב קרא לא ינקה ולשתוק. השם למה לי? הרי תגיד ככה, כתוב ואז תדע לך, אין ניקיון כאילו לא לגבי מטה ולא למעלה. למה כתוב כאילו אין נקי השם? להגיד לנו שבית דין של מעלה הוא דיין מנקין אותו, אבל בית דין של מטה מנקים אותו, מלכים ומנקים אותו. דווקא בית דין של מעלה לא מנקים אותו, אבל בית דין של מטה יכולים לעשות, לחבוט עליו קצת, להוציא ממנו את האבק ומנקים אותו. אומרת הגמרא, בסדר, אשכחן שבועת שווא, שבועת שקר מנהלה. כאן רש"י אומר, מה זה שבועת שווא? שב? הכוונה נשבע לשנות את הידוע לאדם, אבל אתה יודע, אנחנו יודעים שיש ארבע סוגי שבועת שווא. שב. אחד מהם זה שבן אדם אמר, דוגמה, אם אנחנו אומרים, מה שאמרנו במשנה אצלנו, שאם הוא אמר על עמוד של עץ שהוא עמוד של אבן, זה שבועת שווא. שב. למה? כי זה, זה אמנם זה שקר, אבל זה שווא, כי כל אחד רואה שזה של אבן, שזה של עץ. או, אגב, הגמרא בשבועות אומרת, שאם בן אדם אמר על עמוד של אבן שהוא של אבן, שבועת שווא, שב. בחינם הוא עשה את זה. אבל בכל אופן, אשכחן שבועת שווא, שב. למה? כי נאמר לא תישא את שם אלוקיך לשווא. שבועת שקר מנהלן. מאיפה יודעים לגבי שבועת שקר? אומרת הגמרא, רבי יוחנן דידי אמר, לשווא לשווא שני פעמים. הרי נאמר ככה, נאמר לא תישא את שם אלוקיך לשווא, כי לא נקרא אשר ישראל את שמו לשווא. למה? כי נאמר פעמיים לשווא. אם אינו עניין לשבועת שווא, לא עניין לשבועת שקר. זה לא אם זה לא עניין, למה כתוב לשווא פעמיים? אם זה לא עניין לג שואלת הגמרא, מה תקיפלי רבבה, הוא שבועת שקר יחידה בי. אז מה אתה רוצה להגיד לי, רגע? כי לא הנקש מאשר שזה את שמול השווא, הכוונה פעם ראשונה לגבי שבועת שעה, הכוונה שבועה שבן אדם עשה את זה, שינה את הידוע. ובא להגיד לנו שגם שבועת שקר, רגע, רגע, מה זה נקרא בדיוק שבועת שקר? הנה אם הדאמר שלא אוכל ואכל, אם תרצה להגיד שבן אדם אמר נשבע שלא אוכל, והוא אכל, נו, אתה בא ומעשה עבד. בן אדם הזה עשה בזה מעשה, אז זה לא ועכשיו מה? באתי ואכלתי, עשיתי מעשה. ואלא דאמר שאוכל ולא אכל. אלה, תרצה להגיד לי שהוא כן אמר, אני אוכל. ובסוף הוא לא אכל. הרגו מילה כי... וכי בדבר כזה בן אדם לוקה, והיה וראינו ממש שאומרת, שבועה שאוכל כיכר זה היום ועבר היום ולא אכל. אם בן אדם אמר שבועה שאוכל כיכר זה ובסוף לא אכל, רבי יוחנן ורבי שמעון לקיש אמרי אינו לוקה. שתיהם אומרים לא לוקה, ולמה לא לוקה? רבי יוחנן אינו לוקה דלאף שאין אלוהים עליו. אל איבד רבי יוחנן, זה אלוהים לא שאין בו מעשה, למה? נשבעתי שאני אוכל. לא אכלתי. אז איך אני? לא אכלתי בשב ואל תעשה. זה עברתי עליו שאין בו מעשה, ולכן אין לוקים עליו. ורשלקי שאמר אין לוקם, משום דעה ולהתרעת ספק, וכלו התרעת ספק, אין לוקים עליו. הרי יש כאן התרעת ספק. מה זה התרעת ספק? אני... מה זה התרעה? התרעה זה צריך תוך כדי דיבור של, ה... ש... של העבירה. עכשיו אני אומר, תשמע, אתה צריך לאכול. הוא כן, אני אוכל עוד עשר דק עוד איזה, זה לא יכול, מי אמר שאני, בזמן שנתת לי את ההתראה, מי אמר שאני לא אוכל את זה? ויכול להיות שעד הלילה פתאום ראיתי איזה, איזה, איזה הפגנה, ואז אני שכחתי מזה לגמרי. ואז אולי זה לא, ולכן ההתראה הזאת היא לא נקראת התראה. בכל אופן, אנחנו רואים מכאן, שמה זה נקרא שבועת שקר? אם תרצה להגיד לי שבועת שקר עכשיו שאמרתי שאני אוכל ולא אכל, זאת אומרת... אם אתה רוצה להגיד לי שאני אמרתי שאני לא אוכל ואכל, אז זה לא אף מעשה. ואם אני אגיד לי שאמרתי, נשבעתי שאוכל ולא אכלתי, אז פטור גם על ידי רבי יוחנן, גם על ידי ריש או משום שזה לאו שאין בו מעשה, או משום שזה התרעת ספק. אלא אמר הרב אברהם, אלא הרב אברהם רוצה להגיד לנו, מה זה נקרא כאן שבועת שקר? תהא באכלתי ולא אכלתי. הכוונה היא כזאת, אם אני אומר שבועה שאכלתי, או שבועה שלא אכלתי, בזה זה לאו שאין בו מעשה. אומרת הגמרא, ומה יש מי אוכל ולא אוכל. למה אתה מרבה יותר את הלשעבר, דהיינו, שאתה אומר, שאתה אומר לשווא לשווא, שתי פעמים, אחד עניין שבועת שב, אחד עניין שבועת שקר, לשעבר ולא לעתיד, אומרת הגמרא, אמר רבא בפירוש של התורה, שקר דומה לשב. מה שב לשעבר? שקר לשעבר. זאת אומרת, התורה אומרת לנו, מאיפה למדה שבועת שקר? מי לא תישא את שם אני אשכח לשב לשב שתי פעמים אז אם כן, מה זה הפעמיים לשב? לשב פעם ראשונה שאמר על עמוד של אבן שהוא של עט ומה? זה באמת עמוד של אבן, זה, זה כבר היה לשעבר אותו דבר גם שבועת שקר זה לשעבר עכשיו הגמרא מקשה עליבא דה רבבהו שרב וואו רוצה להגיד שדיברנו על לשעבר אי תיבא רב ירמיה לרב הבהו שבועה שלא אוכל כיכר זה שבועה שלא אוכלנה שבועה שלא אוכלנה ואכלה אינו לא חייב עליה אחד דבר ראשון השלב הראשון שאנחנו עומדים כאן, בן אדם שאומר שבועה, שבועה שלא אכלנה, שבועה שלא אכלנה, זה חייב רק אחד. וזוהי שבועת ביטוי, זה נקרא שבועת ביטוי, שחייבים הזדונה מכות, והשגגתה קורבן עולה ויורד. זאת אומרת, על שגיגתה, על שגיגתה חייב, סליחה, על הזדונה חייבתה מכות, והשגגה קורבן עולה ויורד. מה זה עולה ויורד? עולה לעשיר ויורד לעני. שאלת הגמרא זוהי למות אמת. עכשיו דיברנו כאן לגבי שבועת ביטוי והמשנה וה, שם אומרת, בית, מה זה בית כאן, שבועות ג' כז', אז המשנה שם אומרת ששבועת ביטוי מוסיפה ואומרת, וזוהי שבועת ביטוי שחייבים לעזור למרכות והשגת על עברת. וזוהי למיעוט אמיי, למה הוספנו את המילה זוהי? אומרת הגמרא, מה היא לאו? למיעוט אכלתי ולא אכלתי. כשאני אומר זוהי שבועת ביטוי כדי להגיד לנו דווקא במקרה כזה, שאם אני לא אוכל, רק אז אני חייב על שגיגתה קורבן עולה ויורד. אבל לגבי אכלתי ולא אכלתי, אני לא חייב על שגיגתה קורבן עולה ויורד ולא עזדו למלכות. אומרת הגמרא, דלא לקי. אומרת הגמרא, מה שמע מכאן? שדווקא על... שבמקרה שהוא אמר לשעבר, אז הוא לא לוקה. אומרת הגמרא, לא, זוהי דעה שגיגתה, מייתי קורבן. מה שאנחנו אומרים ככה, זוהי דווקא על זה שגיגתה מביא קורבן. אבל אכלתי ולא אכלתי, לא מייתי קורבן, אבל אני כן מקבל מלכות. אומרת הגמרא, אומנו, מי זה הבן אדם הזה שעל שעבר סובר שמקבל מלכות ולא מקבל קורבן? רבי שמואלי, דאמרנו חייב אלא על עתיד לבוא. אומרת הגמרא, הוא לא חייב רק על העתיד לבוא את הקורבן, אבל מירכא לא, לקי, אבל אין מכן מכם לוקי. שואלת הגמרא, אז דיברת במשנה הזאת שאנחנו אמרנו, זוהי שבועת ביטוי שחייבים עם המלכות והשגיגת הקורבן עולה ויורד. אבל אם אמר, אכלתי ולא אכלתי, לא חייב השגיגת הקורבן עולה ויורד, אבל מקבל מלכות, אין הספר, בואו נראה את הספר. כתוב, זוהי שבועת שווא שחייבים עם הזדון המלכות והשגיגתה פטור. זה מדובר שם לגבי המשנה הבאה. המשנה הבאה מדברת, מביאה מקרים של שבועת שווא, שבשבועת שווא כמו שאמר רש"י למעלה, שנשבע לשנות את הידוע לאדם, שעל זה אנחנו אומרים, זוהי שבועת שעב, שחייבים על זדונה מלכות והשגתה פטור. הכוונה, פטור מקורבן, שלא כמו שבועת שקר. כי שבועת שקר חיה בקורבן. אומרת הגמרא, זוהי לימות אמהי. מה זה זוהי בא למעט? למה לימות אכלתי ולא אכלתי? שהבן אדם אמר, אכלתי ולא אכלתי, דלא לקה, שהוא לא לוקה? אומרת הגמרא, לא, זוהי דהשגעתה דה פטור מקורבן. אבל אכלתי ולא אכלתי, מה הייתי קורבן? לא, זה בא להגיד, זה פטור מקורבן, כי הרי אנחנו מביאים לגבי שבועת שווא, אומנם הוא מלכה במלכות, אבל הוא לא מביא קורבן. אבל מה שאין כן, על אכלתי ולא אכלתי, הוא כן מביא קורבן. אומרת הגמרא, ומה, אני כמו מזה, הולך רבי עקיבאי. די אמר מביאים קורבן לשעבר, זה הולך על איבדי רבי עקיבא, שרבי עקיבא סובר. שמביא קורבן על השעבר, שאלו את הגמרא, והאמרת רישה, רבי שמואלי. אלא, אתה אומר שהרי של רבי שמואל, אז רי של רבי שמואל וספר רבי עקיבא? כי אמרת הרי ברי שמואל שאומר שלא מביאים קורבן על שעבר וספר רבי עקיבא שכן מביאים קורבן על אל שעבר אלא אומרת הגמרא מדי ספר רבי עקיבא, ראי שנאמר רבי עקיבא. כמו שהספר זה רבי עקיבא, אותו דבר ספר רבי עקיבא. ורישה לא בנימות אכלתי ולא אכלתי, אלא למיעוט אוכל ולא אכל. הכוונה זה בא למעט בן אדם שאמר אני אוכל ולא אכל. אומרת גמרא, כדי להגיד לנו וכאן מסביר הזה הרש"י, מה זה אומר ישנן? למה אתה אומר לי שהרישא אתה בא למעט אכלתי ולא אוכל? והסיפא אתה בא לרבות. זאת אומרת, אכלתי אה, ולא, אוכל ולא אוכל. ולא, ואוכל ולא אוכל ולא אכל. והרישא בא לרמות אכלתי ולא אכלתי, אומרת הגמרא, משום דקאי דק, בלהבא, ממעט להבא. הרי הרישא מדבר לגבי סביבת ביטוי, על מה שאני עתיד לעשות. אז קאי בלהבא ממעט לשעבר, אבל ברישא מדבר להבא, אני מד, ממעט לשעבר? מכיוון שככה, אם קאי להבא, אז ממעט לשעבר. והמקרה של שבועת שב, קאי לשעבר, ממעט לשעבר. שאומרת הגמרא הוא מימר. אנחנו, אנחנו אמרנו שחוץ מנשבע, שכל מעשה שאין בו, כל לאו שאין בו מעשה לא לוקים עליו, חוץ מנשבע, מימר ומקלל את חברו בשם. אז לגבי מימר, לגבי תמורה, אמר לרבי יוחנן אל איתן, לא לתת מימר, משום דבי דיבורו. עושה מעשה. אומר לו רבי יוחנן לתנא, וזה אנחנו אמרנו בהקדמה למשנה הראשונה, אל תגיד לי אה, את המילה או מימר, מכיוון שבדיבור שלו הוא כן עושה מעשה. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן. הלכה. אמרו בגמרא תניר אבו שי, הימים שיש בהם קורבן מוסף, כמו ראש חודש וחולו של מועד, ערבית ושחרית ומלחם, מתפלל שמונה עשרה, ואומר מעין המאורה בעבודה, ואם לא אמר, מחזירים אותו. זאת אומרת שבעצם, בימים שיש להם קורבן מוסף, ראש חודש וחול המועד, אז אנחנו אומרים, יעלה ויבוא. הקן בא ראש חודש בתפילת ערבית שחרית ומלחם, מתפלל שמונה עשרה, ברכות, תפילת שמונה עשרה, ומוסיף ואומר יעלה ויבוא בברכת רצה, כאשר שני ימים והטעם שתקנו להזכיר את התפילה יעלה ויבוא ברכת רצה, משום שתפילות יעלה ויבוא עניינה היא תפילה ותכנונים להשיב את עם ישראל לירושלים. ומקומה בברכת רצה שהיא ברכה שמתפללים עליה בשפט העבודה לדבר ביתך ותחזינה עינינו למשפחה לציון ברחמים. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.